כולנו אחראים על עולם שלם, זה מה שאני רוצה לתת מושג, שכל אחד יבין, אלו, אתה לא אחראי על עצמך, אנחנו אחראים על עולם שלם. אם היינו ככה חיים, אמינו לי רבותיי, עולם שלנו היו גודלים על... באוויר היו גודלים פרחים. באוויר היית רואה פרחים גדלים. אבל כל אחד, אני ואפסי עוד, מה אכפת לי? נו מה, אני אתקן את העולם? כנראה ששכחת שיר מאוד מאוד יסודי. אני ואתה, שכחת את השיר הזה אח שלי? נשנה את העולם. ככה הוא שר, הלוואי שהיה עושה את זה. הם עושים את זה? באמת אנחנו משנים את העולם? כן, אני אגיד לכם, משנים את העולם, רק לרעה. משנים מצוין, אבל לרעה כל יום יותר גרוע מהשני. אנשים מתמכרים לסרטים, אנשים מתמכרים לאלכוהול, אנשים מתמכרים לכדור עגל ולכדורסל ומונדיאל והאח הגדול והפח הגדול ופח השפע. ואל תשאל, גנם אחד גדול, חורבן של כל העולם כולו. העולם מתקדם, כן, השאלה לאן? מתקדם. במדרון למטה, מדרון עם מודרניזציה, מדרוניזציה, כולם מדרדרים למטה, ואף אחד לא נותן לי לבוא לרגע לעצור ולהגיד, רגע, לאן? איפה? אף אחד לא עוצר. מי שיקח אחריות על עולם שלם, מאמינו לי, העולם מתוקן, אחים שלי. מתוקן. אכפת לי מכל דבר שאני רואה בדרך, ראיתי קליפה של בנם שיכול להחליק, ראיתי פה שמן, אני מפזר עליו חול, ראיתי פה ברזל מי שיכול ליפול ממנו. הלו, הלכה בהלכות שבת, מוקצה אסור לגעת בו. מוקצה זה חמור. זה אחד מיסוד הרבנן החמורים של שבת. שחושבים שזה בדיחה, משחקים בשבת, מה אתה עושה? לא בכל דבר מותר לגעת בשבת. יש דיני מוקצה, יש מוקצה בחמת גופו שהוא החמור ביותר, אבנים, חול, מקלות, ברזלים, דברים שאין להם גדר של כלי עליהם, יש להם גדר של כלי, זה אסור לגעת בהם בכלל. אסור לבן אדם לקחת בשבת אבן לשבור את האגוזים. מה? אני משתמש. לא. זה אבן. זה מוקצה בחמת גופו. יחד את האבן, זה כבר משהו אחר, אבל אני מדבר על מציאות רגילה. מוקצה. מה חזל אומרים? אסור לטלטל מוקצה בשבת, כדי שהוא דבר שהוא מוקצה בחמת גופו כמו אבנים. אדם הלך בדרך ורואה אבן חדה, ומישהו יכול להינזק ממנה, מותר להרים אותה ולשים אותה בצד. אומר המשנה ברורה, בתנאי שהיא קטנה ולא ניכרת לעין שאפשר להינזק בה. ואם גדולה ורואים אותה, אל תיגע, בני מלא רואים אותה. אני שואל שאלה, איך זה מותר? היה בדרך גחלת של מתכת, אני מדגיש של מתכת, גחלת, ברזל מלובן באמצע הדרך. לא רואים אותו טוב, מי שיעבר יכול להיקבע, מותר לקחת מים לשפוך עליו בשבת. כיבוי, זה כיבוי דרבנן, מכיוון שזה גחלת של מתכת. זה לא גחלת של עץ, בגחלת של עץ יש איסור, מכיוון שזה עושה את זה פחם. ברזל אין. כיבוי ברזל זה דרבנן. חכמים התירו, למה? שאנשים לא ינזקו. שימו לב, חכמים חרדים לשלומך. שלך יהיה אכפת שראית את זה.